שני גברים, מצליחים ועשירים, נלחמים אחד בשני שנים. No solo vas a perder este negocio, sino que muy pronto me voy a encargar de arruinar. הסיבה קשורה לעסקים שבלב. Tengo lo que más querías. Julia es mía y lo va a ser hasta que la muerte nos separe. Obsesia. Julia? Julia. קראי, תנת טיפו זומבר. שיוצאת משליטה. מוכן, אם נסת פרסיסו מומנטו ממס הקומפלין. ולא נותנת מנוח. תונדונקה, איך זה מצרה מארטורו. תשוקה וכוח.